איזה בלגנים? חכה. זה של בנות, חיים שלי. כן, אין לי בעיה שתיקח את זה. אתה רואה זה עם נצנץ ועם גלים. אתה בקטע של נצנץ? כן, גבר אמיתי זה, תדע לך. איפה הטלפון שלך? איזה מגן, אחי, זה קרבון, זה נהדר. זה עם ספוילרים, תראה איזה יופי, זה מגן, אחי. עולם, אחי. מה, זה כמו שלי, אחי. זה עם זכוכית 50 שקלים. זכוכית, קח מתנה, כי יש לך חדשה. מה אתה אומר? אתה משפשף 50 או לא משפשף 50? משפשף או לא משפשף? לא, לא משפשף. לא משפשף, הלאה, מה אתה רוצה? חלק? אבי, יש חלקים, תראה לו, אורי, קיבלנו חלקים. בוא, תעשה סיבוב, אני רוצה לעשות לך הפתעה, אחי, אתה הורס לי את ההפתעות. חכה, אני אגיד לך מתי להסתובב. כן, כן, אני אגיד לך מתי להסתובב. רגע, 3, 2, רגע. רגע, זה לא נכנס. בבקשה, אחי. קרבון, ספוילרים, עניינים. אח שלי, אחד המגנים הרעילים, אחי. עושה לך כפרה ומגן מסך מתנה, תיקח. יאללה, בטח. יאללה, מה שחינם לא עולה כסף. תודה רבה, רגע, זה אמיתי, נכון? בטח. אתה רוצה לראות אותי לטיק טוק? כן, אתה רוצה עודף או להישאר בזכות? מה זאת אומרת? להחזיר לך עודף או שתישאר בזכות פה 50 שקלים? תחזיר עודף. להחזיר עודף, בסדר. שווארמה. אין בעיה.